תהילים כ"ז 27. Psalm 27. לדוד, אדוני, אורי, וישעי, מימי, יראה, אדוני, מעוז, חיי, מימי, אפחד. בקרוב, עלי, מרעים, לאכול, את בשרי. צרי, ואויבי, לי, המה, כשלו, ונפלו. אם תחנה, עלי, מחנה, לא, ירא, ליבי, אם תקום, עלי, מלחמה, בזאת, אני בוטח. אחת, שאלתי, מאת, אדוני, אותה, אבקש, שבתי, בבית, אדוני. כל ימי, חיי, לחזות, בנועם, אדוני, ולבקר, באכלו. כי יצפנני, בסוכו, ביום, רעה. יסתרני, בסתר, אוהלו, בצור, ירוממני. ועתה, ירום, ראשי, על אויבי, סביבותי, ואזבחה, באוהלו, זבחי, תרועה, אשירה, ואזמרה, לאדוני. שמע, אדוני, קולי, אקרא, וחנני, וענני. לך, אמר, ליבי, בקשו, פניי, את פניך. אדוני, אבקש. אל תסתר פניך ממני. אל תת באף עבדך, עזרתי, היית, אל תתשני, ואל תעזבני, אלוהי ישעי. כי אבי ואמי עזבוני, ואדוני יאספני. אורני, אדוני, דרכך, ונחני, באורך, מישור, למען, שוררי, אל תתנני, בנפש, צרי, כי קמו בי עדי שקר, ויפך חמס, לולא האמנתי לראות בטוב אדוני בארץ חיים. קווה אל אדוני חזק, ויאמץ לבך, וקווה אל אדוני.